טיפל באנשים, הבין שבכדי להעניק בריאות מקפת אמיתית, הוא פיתח את הרפואה המתקדמת, אשר כוללת בתוכה מספר שיטות ודרכי ריפוי, שאחת מהן היא רפואה קוונטית, שעליה הוא ירחיב עוד מספר דקות. בראשית דרכו החל ללמוד בכלל רפואה וטרינריה, לאחר מכן שינה את יעדו לרפואה קונבנציונלית, ומשם המשיך לרפואה הכירופרקטית. אך גם שם לא נחה דעתו, והמשיך ליצור ולהתקדם עם הרפואה המתקדמת והקוונטית. עד כה כתב 4 ספרים, 2 כבר יצאו לאור, ו2 נוספים בעבודה, ואמורים לצאת לאור בקרוב. כבוד גדול בשבילנו לארח אותך הערב, דוקטור רימה, בבקשה. בסוף ההרצאה כולם נשארים פה לתמונה קבוצתית עם דוקטור ברימר כדי שיהיה תמונה יפה לפוסט שמעלה הערב, ואני מברכת את בת זוגתו, את אשתו של דוקטור ברימר ואת שני הילדים שלו שהתמנו אלינו הערב. זה ימינה, תודה. תודה רבה לגברת אורנה פסח, ותודה רבה לגברת אירה, ולכל מי שתמך בזה ושאני לא זוכר את שמו או לא מכיר את שמו. ותודה רבה לכם שבאתם, זה לא מובן מאליו. תודה. בגיל 4, יום שבת בבוקר, הדפיקות בדלת שלנו, דבר שהיה נהוג בזמנו, חברת משפחה שלנו, עם הארוס שלה, נכנסים אלינו הביתה, ובזמנים ההם, ואני בן אדם עתיק כבר, אז לפני המון המון שנים, היו הולכים ברחוב, אוכלים גרעינים. זה היה מנהג בשבת. אז הם נכנסו אלינו הביתה, היא אמרה לי שלום, הייתי בן 4. והגברת רחל נתנה לי חופן של גרעינים. לקחתי בשמחת הגרעינים, ילד בן 4 לא יודע לפצח גרעינים. והתחלתי לפצח, ובלעתי גרעין שלם לתוך הריאות, תוך אחת הריאות. ונחנקתי והשתעלתי והריצו אותי לבית חולים. בזמן הזה, לפני המון המון שנים, כל מה שהם יכלו לעשות זה הדמיה, ובזה זה הסתכם, הם לא יכלו לטפל בי. ומאותו יום והלאה, הייתי כל הזמן חולה. כל הזמן נחנק ומשתעל ועם אסמה ועם מחלות ריאה למיניהם, כל מה שאפשר וכל הזמן מקורר, והפסדתי המון גן, אז היה גן בזמן הזה. ומיום ליום, מצבי יידרדר. הם לא הבינו למה, אבל מצבי הלך והידרדר כל הזמן. כל הזמן הייתה לי קצרת, אז קראו לזה קצרת, היום קוראים לזה אסמה. והרופא שלי, דוקטור גרינברגר, אחד, בחור נפלא שאני לעולם לא אשכח אותו, החליט שחוזרים על הצילום ריאות, או הם קראו לזה אז שיקוף ריאות, והם הסתכלו והם נורא נבהלו, כי הם ראו בריאה השמאלית שלי גוש גדול. הם לא ידעו מה זה. אבל ככל שהם חקרו את זה יותר לעומק, הם הבינו לאחר הרבה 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 מחקר של מה שהם עשו אז, כי בהדמיות, אז לא היה CT, ואז לא היה MRI. אז הם היו אלופים יותר ברנטגן. והם הבינו שבעצם הגרעין של החמניה שבלעתי נווט. הוא נווט והתחיל להתפתח לצמח. בתוך הריאה שלי, עושה חגיגה, רק היה חסר שם את ון גוך שיצייר את הפרח בסוף. הוא צייר שם את השדה של החמניות המדהימות האלה. אבל מצבי הלך והידרדר, הם לא ידעו מה לעשות איתי. עכשיו, לי הם לא גילו את זה כמובן, ואני ראיתי שאימי ואבי היו בחרדה מאוד מאוד גדולה, וזמן קצר לאחר מכן מצאתי את עצמי, אני גרתי אז באשקלון, מצאתי את עצמי בתל השומר, ילד בן 5 הייתי אני חושב, כי לקח זמן עד שהם הבינו את זה, עם מדים של אסיר לבנים, של בית חולים, וזה כל מה שאני זכרתי מאותו זמן. והכרתי את כל הבית חולים ואת כל האחיות ואת כל הרופאים, כי הייתי שם חודשים, כי לא ידעו מה לעשות איתי. אז לא ידעו מה לעשות עם דבר כזה. בסופו של דבר לא הייתה להם ברירה, והם נאלצו לנתח אותי. קוריוז קטן, לפני בערך חצי שנה, אני מקבל טלפון מפציינטית שהיא נרשמה לפגישת ייעוץ איתי, והיא אומרת לי, אתה יצחק דרימר, יצחק דרימר? אומרת לי, יש רק אחד כזה בארץ. אמרתי לה, איך את יודעת? אומרת, אם אתה היית בתל השומר בתור ילד, אני הייתי האחות הראשית שם. ונפגשנו, וזה היה מאוד מאוד מעניין להיפגש. אמרה לי, תשמע,
אני יודעת שהיה לך משהו מאוד מורכב, אני לא זוכרת מה, אבל כולם חרדו לחיים שלך. לא ידעו מה יקרה עם זה. בסופו של דבר, הם ניתחו אותי, והוציאו לי חלק מהריאה יחד עם החלק מהצמח הנחמד הזה, וראיתי את הבית חולים מכל הזוויות הפנימיות, מהצד של החולה, בתור ילד. הרוב הזמן, דרך אגב, הייתי לבד. אבי היה שוטר, ואמי גידלה עוד שלושה ילדים, והם גרו באשקלון, ולהגיע מאשקלון לתל השומר, זה לוקח, בזמנים ההם לקח בערך יום. אז כל הזמן הייתי לבד. מדי פעם הייתי בורח לצומת, מנסה לתפוס טרמפים הביתה, לא ידעתי איפה אני גר, הייתי בן חמש. אבל למדתי את הבית חולים, כולם הכירו אותי, אני הכרתי את כולם. כל הבדיקות ואת כל הדברים, הייתי כבר, ידעתי את הכל. ככה בעצם מתחיל הממשק שלי עם הרפואה. אני לא ידעתי את זה אז, אבל לאט לאט זה בנה אותי לשם. אז ראיתי את כל הזווית המעניינת הזאת. היום אני נמצא בזווית אחרת. בעקבות זה גם כתבתי ספר שנקרא הקוד האנושי. ובקוד האנושי אני מפרט בעצם מי משרת את מי. הרופא את הפציינט, ולשים לב לקטע הזה, אח את המטופל, האחות את המטופלים, המטפלים למטופלים. כתבתי ספר קצר מאוד, חמוד מאוד, שהתחלתי את הסיפור שלי לכך. וזה הספר. כתבתי עוד ספר, אבל כרגע זה ספר שנקרא הקוד האנושי. אז לקחתי סיפורים אמיתיים מתוך הספר הזה, ופיתחתי אותו כי היה חשוב לי להביא גם לרופאים, גם למטפלים, גם לאחים, גם לאחיות, וגם למטופלים, לדעת המיקום שלהם, לדעת מה מגיע להם, לדעת איך להסתדר עם אלה שהם מטפלים בהם, כי זה מאוד מאוד חשוב. כשהיום אתם נכנסים בית חולים, או קופות חולים, או דברים כאלה, תסתכלו על היחס שמתרחש שם, תראו מי משרת את מי, זה קצת בעיה. וזה חרה לי והלכתי לשם. זה דוקטור אדם וינטר. דוקטור אדם וינטר הגיע אליי, הוא היה צנחן, הוא נפצע באיזשהו אימון, הוא נפצע, והוא פתחו לו בעיות גב רציניות מאוד, הוא לא יכול ללכת, ואחרי שהוא התגלגל בין כל הרופאים והאורתופדים, המטפלים והשאר, בסופו של דבר, אמא שלו אמר לו, תקשיב, יש איזה מישהו בירושלים, תגיע אליו, תן לו לטפל בך, והוא הגיע אליי, בדקתי אותו, טיפלתי בו, והוא יצא מזה בצורה מצוינת, ואחרי הרבה שנים הוא חזר אליי יחד עם אשתו ואומר, שמע, אנחנו נוסעים ללוס אנג'לס, אני הולך ללמוד מוזיקה. לא עזוב אותך ממוזיקה. לך תלמד את זה. והוא הלך באמת ולמד את התחום שלי, והוא חזר ועובד איתי היום במרכזי דרימל ובריאות, גם בירושלים וגם בתל אביב. אז זה תוספת לקוריו שלנו. לאן הרפואה שלנו הולכת? תראו, אתם, כולכם פה, כבר לא מתאימים לרפואה הישנה. אתם לא מתאימים. לא מבחינה גנטית, לא מבחינה התנהלותית, לא מבחינה תובנתית ולא מבחינה אנושית בינכם לבין רופאים. פעם רופא היה אל. אצלכם זה כבר לא כך. אתם כבר במיקום אחר. אתם רואים איזושהי תופעה, אתם עושים גוגל, אומרים, מתאימים את עצמכם לאיזשהו רופא. אם הוא לא מתאים לכם, אתם מחליפים אותו מהר מאוד. כי הרפואה של היום, שהיא עדיין קודש, היא עדיין קודש בתחום החירום. היא קודש. הרופאים שעוסקים בתחום החירום הם מצילי חיים. והמקום שלהם לא ישתנה כל עוד האנוש נראה כמו שהוא נראה. זאת אומרת, אם מישהו תובע, אם מישהו בפיגוע, אם מישהו בתאונת דרכים, אם מישהו צריך ניתוח דחוף, אם מישהו נחנק, אם מישהו נשרף, ברפואת חירום הם המלאכים האמיתיים. משם והלאה, כל ניהול הבריאות שלהם הוא בעצם ניהול של חולי. שבעצם כבר למערך הגנטי שלכם, זה כבר לא מתאים, למהלך התפיסתי שלכם, אתם כבר לא שם. אתם עדיין משתמשים במערכת הזאת, אבל אתם כבר לא שם. ובטח לא הילדים שלכם. הילדים שלכם בכלל לא יהיו שם. והרפואה, איך שהיא כרגע מתנהלת, היא מתנהלת בהתפתחות רוחבית. היא לא מתפתחת למעלה. היא נשארת עם אותה תפיסה של חיידקים, וירוסים, בקטריות ודלקות, של פנגסים, בקטריה זה חיידקים, ושכלול הניתוח, שכלול סידור השבר, אבל בזה זה מסתכם. הכדורים שממשיכים לפתח זה התפתחות רוחבית, היא לא התפתחות תפיסתית, מה גוף האדם יכול לעשות עם עצמו בלי החומרים האלה.
ולכן היא תישאר רפואה טובה ומוצלחת בתחום החירום בלבד. אבל אם הם ימשיכו לנהל את תחום הבריאות לא יתקדם הרבה, ההפך, הוא הולך אחורה, והוא יוצר המון בעיות, והוא יוצר הרבה מצבים שבהם אתה נאלץ להיכנס לחירום ואז אפשר לטפל בך. ולשם אני נכנסתי. זה התחום שמביא אותי, הביא אותי לפתח את, את הרפואה שנקרא רפואה מתקדמת. עכשיו, לתת טיפה רקע על הרפואה שממנה צמחתי. הלכתי ללמוד וטרינריה כי ניהלתי חוות סוסים מאוד גדולה בארצות הברית. הבנתי בזמן קצר מאוד שרוב הטיפולים הווטרינריים בארצות הברית קראו להם באפקט אוף דה שוטגן. ירי עם רובי צייד. יורים לכל הכיוונים, איפה שזה פוגע, עושים משהו. אז לכל הכלבים ולכל החתולים ולכל הסוסים ולכל הפרות, תנו את אותה אנטיביוטיקה, עשו להם את אותם טיפולי עיקור, עשו להם אותם טיפולי תילוע, ובזה זה הסתכם. הבנתי שלזה אני לא הולך. הבנתי שזה לא מתאים לי, כי זו לא הייתה רפואה מבחינתי אמיתית ומדויקת שבה חוקרים, ואז נותנים טיפול עדכני לכל אחד. אז פניתי לרפואה רגילה. נכנסתי לאוניברסיטת מישיגן סטייט, אחת האוניברסיטאות הגדולות ביותר בעולם, שמספר הסטודנטים רק הוא 50,000. גודל של עיר במדינת ישראל. בקיצור, זו הייתה עיר ענקית. על הדרך הכרתי את אשתי סיוון, שנמצאת שם מאחורה, מאחור באחד הכיתות, כיתה לכימיה זה הייתה, נוצר שם כימיה, וגם לאחר מכן התחתנו, לא בעזרתכם הפעם. וגם שם הרפואה מחולקת לשתיים. 4 שנים ראשונות עושים מכינה לרפואה ועם תואר ראשון, אחר כך עוד 4 שנים רפואה מלאה. משלימים את הרפואה. בארץ זה 7 שנים, שם עושים את זה, מתחלק לפעמיים. אז שהתחלתי את 4 שנים הראשונות, 7 חודשים לפני שסיימתי, אשתי הכירה לי את גיסה שהוא כירופרקטור, ושמעתי בעצם את התיאוריה של איך הרפואה היא נוצרה ומה היא מנהלת, החלטתי שאני עובר לתוך השטח הזה. כי הם אמרו דבר מאוד מעניין, הכל מתחיל ונגמר דרך עמוד השדרה, דרך מערכת עצבים. אין פעולה בגוף שלכם שלא מתחילה במוח, עוברת דרך מוח השדרה למערכת העצבים, לאיבר מטרה ומשם חזרה למוח השדרה, דרך עמוד השדרה ולמוח. ואם יחול שיבוש בדרך, אתם תהיו חולים בדבר אחד או אחר. אהבתי את הרעיון, עשיתי הסבה מרפואה של מישיגן סטייט לרפואה כירופרקטית בדבנפורט איווה, הגשתי בקשה, התקבלתי, הייתי על הבמה, היינו בכיתה 275 איש, זו הייתה כיתה אחת. אגב, במישיגן סטייט הכיתות היו של 500 עד 600 איש, כיתה אחת. אז היה מרצה על הבמה, 20 טלוויזיות, ואתם רק רואים את הטלוויזיה. כשישבתי בשיעור הראשון עם הדין של הבית ספר, הוא שאל כאן מי בן של רופא כירופרקטור ומי מטופל של בכירופרקטיקה, שירים את היד. כולם הרימו את היד, 275 איש, חוץ משניים, אני ועוד אחד. אז הוא פנה אליי ושאל אותי, למה הגעת אליהם? אמרתי לו, שמעתי את התיאוריה שלכם, זה מצא חן בעיניי, ובגלל זה אני כאן. לא ראיתי טיפול, לא ראיתי חוץ מהרופא או לא ראיתי אף אחד כזה, וזה מאוד מאוד מצא חן בעיניי. הוא מלמל משהו מתחת לשפם, ובזה זה נגמר. סיימתי את הבית ספר הזה, הגעתי לארץ, ואחרי שעבדתי מספר שנים ככירופרקטור מן השורה, ההתייחסות אליה הייתה מאוד מאוד מעניינת ואמביוולנטית מהצד הרפואי ומהצד של הקהל. אנשים לא הבינו מה זה. אפילו חלק לא קטן מהכירופרקטורים לא הבינו מה זה. הם לא הבינו שבעצם טיפול בגורם שמחולל את הכל, המוח שלנו, דרך עמוד השדרה, הוא בעצם בסיס בלתי ניתן לערעור של רפואה חדשה. אבל חשבתי שזה גם לא מספיק. אז אמרתי, נלך לרפואה המתקדמת, ובאמת הלכתי ופיתחתי אותה. מה זה אומר פיתחתי אותה? רופא בעיניי חייב להיות רופא במינימום של 5 תחומים. מינימום. התחום הראשון חייב להיות לו ידע רב בעמוד השדרה ומערכת העצבים. בלי זה הוא לא יכול להיות רופא. אתם יכולים לקחת בן אדם עם תקלה כלשהי בבטן. כאבי בטן, גזי, עיכול שגוי אחד או אחר. הגיע אליי בחור שהתהפך עם מוטו.
בערך שבועיים אחרי שהוא התהפך עם אוטו, התחילו לו בעיות קיבה בלתי רגילות. הוא עשה את כל הבדיקות שניתן לעשות ולא הבינו מה יש לו. כשהוא הגיע אליי, כבר מיואש לחלוטין, עשינו לו בדיקה בעמוד השדרה, חוליה T8 אצלו, במקרה אני זוכר את זה עד היום, וזה היה לפני איזה 20 שנה, זזה מהמקום בהתהפכות. היא גרמה ללחץ על מרכזי עצבים שהולכים לכל אזור העיכול שלו, לחלק מאזור העיכול שלו, וברגע שהזזנו את החוליה הזאת, הוא החלים ועברים מיד. והוא עבר את כל הגסטרולוגים, עשו לו את כל ההדמיות, נכנסו פנימה ונכנסו פנימה, לא מצאו את הבעיה שלו, כי חיפשו במקום הנכון. לא נכון, כי לא הבינו שהייתה לו בכלל תקלה בעמוד השדרה. אז רופא אמיתי חייב להבין את עמוד השדרה מעולה, טוב מאוד, ואת מערכת העצבים שלה. אגב, זו הרצאה אינטראקטיבית. אם תשאלו שאלות באמצע זה מצוין, אני מרצה יותר טוב כך. אז אל תתביישו, תעצרו אותי אם משהו לא יישמע לכם טוב, אולי לא יתאים לכם, או שתרצו לדעת עליו יותר על דרך מה שאני אומר, אל תתביישו, תרימו את היד, זה חשוב. אחרת אני אשעמם אתכם פה. הרפואה הבאה היא הרפואה הקונבנציונלית. אם רופא לא מבין אותה, אם הוא לא מבין את המערך הפתולוגי, אם הוא לא מבין את המערך הקרדיולוגי, אם הוא לא מבין את המערך הגינקולוגי, רפואת ילדים, רפואה גסטרולוגית, אם הוא לא מבין את זה, הוא לא יכול להיות רופא. הוא חייב להבין את המערכות האלה באופן מצוין. ובתוך הלימוד, הכירופרקטור חייב לעבור את כל התהליך הקונבנציונלי, למעט שני דברים. הראשון זה אנחנו לא מנתחים. השני זה אנחנו לא נותנים מרשמים. כי הדרך טיפול שלנו היא שונה, אבל אם מישהו מגיע אליי והוא צריך מרשם, הוא צריך בדיקה, הוא צריך התערבות כלשהי, הוא צריך ניתוח, אני צריך להבין מספיק עמוק ברפואה, בכדי לדעת, לשלוח אותו לרופא המתאים, בכדי להעביר אותו את התהליך הזה, אחרת אני לא יכול לטפל בו כמו שצריך. אז זה מאוד מאוד חשוב להבין את השטח הקונבנציונלי. הגיע אליי ילד, בן 5, עם התקף אסמה מאוד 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 מורכב. מאוד בעייתי. הייתי אז עבדתי בקופת חולים מכבי. עם אסמה. מאוד מוכר. מורכב זה אומר שהוא הגיע עם כבר עם 60 נשימות בדקה, שזה מתכון לאסון. עבדתי בקופת חולים מכבי. ההורים נכנסו אליי דרך הרופאה המפנה, כי הם אמרו לו שהם רוצים להגיע רק אליי. כשהם הגיעו אליי והסתכלתי על הילד וראיתי את ההתקף שלו ואני מודד את הנשימות שלו, אמרתי להם, חבר'ה, אתם צריכים לטוס לחדר מיון, לייצב אותו, ורק אחרי שאתם מייצבים אותו בחדר מיון, אחרי יום-יומיים, להגיע אליי לטיפול, ואז אנחנו נפתור את הבעיה הזאת. כי האסמה היה ביטוי, הוא לא היה בעיה. והם אמרו לי, תקשיב, אבל אמרו לנו להגיע רק אליך, אתה תפתור את הבעיה, אמרתי, אנחנו נפתור את הבעיה אחר כך. אבל כרגע, הילד שלכם נמצא במצב חירום, אני לא האיש למצב חירום שלו, אתם תשים הדסה עין כרם, הם טסו להדסה עין כרם, נסעו מהר להדסה עין כרם, טיפלו בו, עיצבו אותו, שחררו אותו, ואז הם הגיעו אליי. הילד הזה היום לוחם בצהל, אין לו אסמה כפר מאז, ספורטאי ולוחם, ועושה חיל. אסמה לא הייתה לו, הוא לא יודע מה זה משאף. אז זו הייתה דוגמה מאוד קטנה להבנה של התהליך החשוב הזה. הדבר הבא ברפואה מתקדמת, זה הפן הביוכימי שלנו. אוכל, שתייה, תוספים, תרופות. יש לנו כאן בעיה רצינית מאוד. חולי, חלק מחולי, יכול להתחיל מתזונה שגויה. כמעט לא היה לי בן אדם אחד, כל האנשים שמגיעים אליי לייעוץ ולטיפול, לוקחים הביתה דף ריק וממלאים אותו 3 ימים כל מה שהם אוכלים ושותים, הם מביאים במקביל בדיקות דם, ואני בודק ומסתכל בין מה שהם אוכלים לבין הבדיקות דם, לבין המצב הקליני שלהם, מה המצב הביוכימי שלהם. ואם הרופא לא מבין את הקומבינציה הזאת, שוב, הוא לא יכול להיות רופא מושלם ומתקדם, או לפחות קרוב למושלם ומתקדם. מגיע לאישה, אחרי שהסירו לה שד, כי היה לה גידול סרטני בשד. והיא מגיעה אחרי הניתוח, היא מחלימה מהניתוח, היא מגיעה אליי לטיפול, ואני בודק את התזונה שלה.
ובתזונה הומלץ לה לפחות 5 ימים בשבוע עוף. אומר לה, זה לא הגיוני. מי נתן לך את זה? זה אומרת, הדיאטנית של, של הבית חולים. אומר לה, תראי, בעוף של היום יש הרבה הורמונים. עוף מגיע לשולחן האדם אחרי 54 יום. עוף בטבע מגיע לשולחן האדם אחרי 2 שנים. אז אחרי 5 חודשים הוא מגיע, או 3 חודשים הוא מגיע לשולחן שלנו, זאת אומרת שהוא פומפם בצורה מטורפת בהורמונים, ואם את בתור אחת כזאת שכבר היה לה סרטן, הולכת לאכול את העוף הזה 5 ימים בשבוע, נחשי מה הולך לקרות לך. זו דוגמה, וזה קורה יום יום אגב. אין יום שאני לא מקבל אנשים עם תקלות קרדיולוגיות, או בעיות של עיכול, או בעיות של קשב וריכוז, שהתזונה שלהם מאוד מאוד לקויה. ולכן, הקטע של הביוכימיה מאוד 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 חשובה לרופא. אם הרופא לא מעורה בזה ולא יודע את זה לשורש, שוב תהיה לו בעיה להיות רופא מושלם, או רופא מתקדם, לפחות. אחד מהדברים הכי משבשים של בריאות שלנו בחיים הם מה? נפשנו, נפשנו. אנחנו אלה שפוגעים הכי הרבה בעצמנו, להתחיל, ואחר כך אנחנו פוגעים בסביבה שלנו, בילדים שלנו, בהורים שלנו, נפשנו. אז רופא צריך לדעת לזהות, להבין את הפסיכולוגיה של האדם. פיתחתי טכניקה שנקראת פסיכולוגיה מיידית. לא לשבת עם אדם סשן 5 שנים עכשיו, כל שבוע 3 פעמים. לשבת איתו בין פעם לשלוש פעמים 20 דקות, חצי שעה, להבהיר לו עולה מה המקור של הדבר שהם פוגעים בעצמם או באחרים, לנטרל את זה ולזוז קדימה. רופא טוב מבין את נפשו של האדם. רופא או רופאה טובים, מטפל או מטפלת טובים, אח או אחות טובים. זה מאוד מאוד חשוב להבין את זה. וזה חלק בעצם מהרפואה המתקדמת. שאלות עד כאן. כן. יש איזה כללי אצבע מבחינת תזונה? נגיד, אף פעם לא. שאלה מצוינת. כללי אצבע לגבי תזונה? לא. כי לכל אחד יתאים משהו אחר. היום היה לי בן אדם בן אדם מאוד צעיר שיש לו בעיות זקפה, בין 20-30 הבחור. ויחד עם זה, זה התחיל לגרום לו לתקלות עיכול. אז הרגש שלו, הדבר הפיזיולוגי הזה שלו, עורר עניינים בנפש שלו, שעורר עניינים ברגש שלו, ואצלו הרגש בא לביטוי בשתי מקומות, גם באיבר המין שלו וגם מערכת העיכול. ולקחתי היום את התזונה שלו, אנחנו יושבנו ביחד היום על התזונה שלו, בערך 70% ממה שהוא אוכל שגוי, ואחד מהדברים שהוא אוכל וססה לו טוב, זה היה בשר בקר. כלומר, זה הדבר היחידי שעושה לו איזשהו שקט, ומפסיק לו את הכאבי בטן. אז נצמדנו דווקא לזה, ועשינו דברים אחרים, עשינו לו הסבה במקומות אחרים שהוא יכול לעשות תיקון, והתאמנו את זה ספציפית לו. אגב, זה עוד לא יהיה מושלם, ראינו גם את הבדיקות דם שלו היום, ומתברר לנו שיש לו בעיה עם הסוכר, שזה יכול לתת לנו קצת אינדיקציה לגבי, למשל, זקפה. אז התחלנו להתאים לו היום. זה ייקח לנו בערך 3-4 פעמים להתאים לו את זה מלא. ואז הוא יהיה בסדר גמור, בלי כאבי בטן. הוא יתחיל לעבוד. אגב, את הפן הפסיכולוגי שלו, ירדנו לעומק שלו, הוא הבין אותו, הוא אמר, אהה, ומשם אנחנו ממשיכים את הדרך. לאט לאט קדימה. עוד שאלות לגבי הפסיכולוגיה, מיידית, כן. מצוין. היא שאלה שאם התחום שאני מתעסק בו, הוא קיים בקופות חולים, בתי חולים או תחום פרטי. קודם כל מה שאני מתעסק, אני פיתחתי אותו, אז רק אני עוסק בו כרגע. רק אני. ובעבר הייתי 5 שנים, נתתי שירותים לקופת חולים מכבי. אבל זה הספיק לי, הם היו נחמדים, זה היה נהדר. אז את התחום הזה, הרפואה המתקדמת, פיתחתי. המגמה הסופית, אני אומר לך אותה קדימה, כרגע,
זה לפתוח אוניברסיטה בעצם וליצור תואר לרופא אולטימטיבי או לרופא מתקדם, שזה יהיה תואר יותר מורכב מתואר של רופא רגיל, וזה יהיה תואר יותר מורכב מרופא כירופרקט למשל, okay? או רופא פסיכולוג. זה יהיה שילוב של כל החמישה פילרים האלה, חמישת הרגליים האלה, ליצור בעצם רופא אחד שמסוגל לתת מענה הרבה יותר משמעותי. עכשיו, אם את שמה רופא כזה בבית חולים, סיפור קטן, מגיע אליי יושב ראש דירקטוריון שערי צדק. יש לו תקלה מאוד קשה ביד, הוא מועמד לניתוח צוואר. אבל יש לו את כל המנתחים של שערי צדק. הם עומדים בשורה עליו בעבורו. גם הוא, גם אחי וגם אמו בדירקטוריון, הוא יושב דירקטוריון. אחרי זמן קצר שטיפלתי בו, הוא החלים ועברי. הוא אמר לי, תשמע, אני פותח לך מחלקה בשערי צדק. אמרתי לו, אתה מתכוון חדר, אחד על אחד. הוא אומר, לא, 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 לא. מחלקה, אתה תפתור לנו שם המון בעיות בתפיסה הזאת. אמרתי לו, good luck, זה לא יצא לפועל. הוא אומר, מה זאת אומרת? מחר יש לי פגישה עם יונתן הלוי. ואני הולך לדון בזה, לפתוח לך מחלקה. אמרתי לו, בהצלחה. אנחנו נפגשנו שבוע אחרי. אמר לי, לא יאמן. הם אמרו לי שאתה הולך להפסיד לנו כסף. יהיה פחות הדמיות, פחות ניתוחים, פחות פיזיותרפיה, פחות תרופות, פחות, פחות, פחות. אתה לא תשתלם לנו. ולכן, כאן זה לקחת הרפואה הבאה עם כל מה שמשתמע ממנה, מרפאות, בתי חולים, זאת אומרת, לעשות הסבה לדבר הזה. ובגלל זה גם אני אמרתי לכם בהתחלה, אתם בעצם הדור שכבר לא יהיה שייך לרפואה הישנה הזאת, גם לא הילדים שלכם. אתם כבר הקצה שלה. אתם תלמדו להשתמש ברפואה החדשה, ולא רק בנדבך אחד קטן של הרפואה הישנה. הרפואה הישנה מנהלת חולי. היא לא מנהלת בריאות. היא מצילה חיי אדם בחירום, אבל היא לא יודעת מה זה בריאות. היא יודעת לנהל חולי, היא לא יודעת מה זה באמת בריאות. כאן אנחנו כבר הולכים לדבר הבא. אחד, כבר בתוך החולי להוציא אותך מהחולי. שתיים, להביא אותך למעגל הבריאות. שלוש, לנהל אותך בצורה כזאת שלעולם לא תהיה יותר חולה. זה השלב הבא. ורד פסח. הבעיה ולפתור אותה, אלא למנוע בכלל. בהחלט. כשאנחנו ניכנס לרפואה הקוונטית, שזה בעצם הדבר העיקרי שאנחנו הולכים לדבר עליו תכף, אתם תבינו קצת יותר לעומק על איך ההשפעה של התזונה כל כך חשובה בחיים שלנו, ומה שקורה בעולם עם מזון היום. אנחנו ניכנס לזה. התשובה היא קודם כל כן. המניעה תתחיל מדבר תפיסתי, היא תלך דרך תזונה מאוד מאוד מדויקת, היא תלך דרך אימון גופני, היא תלך דרך חשיבה, חשיבה זה קריטי. בספר השלישי שכתבתי, הוא נקרא פטישים או לבבות ודולרים. מה תזרוק לשמיים? פטישים? יפלו לך פטישים על הראש. או לבבות ודולרים, שבאחד מהדברים שאני מספר ומלמד שם, זה בעצם החיים שלנו הם כמו קנו, סירת עץ קטנה, ששטה לה במרחבי האוקיינוס. לפעמים המים סוערים, לפעמים הם פחות סוערים, הלאה והלאה והלאה. ואנחנו הראשונים בעולם שקותחים בחורים כל הזמן. אחרי זה אנחנו עסוקים כל הזמן לשאוב את המים, אלה המחלות שלנו, אלה החוסרים שלנו, אלה המינוסים שלנו, אלה התקלות שלנו בחיים. זה רק אחד מהדברים, ואנחנו נלך לזה. מצוין. פסיכולוגיה מיידית. האם האדם לרוב יודע מה מביא אותו לתקלות הנפשיות שלו? הוא יודע. הוא יודע. עכשיו, השאלה היא מה תעשי עם זה. אם תקחי אותו
ותתחילי ללכת איתו אחורה, לתוך מה שהביא אותו לזה, יותר מפעם אחת. פעם אחת, זה הכל. את לוקחת אותו לזה פעם אחת. היה לי מפגש בכנס במילאנו, שבמפגש הזה הייתה שם איזושהי קליברית רצינית אחת שמאמנת הרבה מנכ"לים ברחבי העולם. אז אמרו לי, שמע, אנחנו רוצים לעשות לך שיתוף פעולה איתה. תפגיש אותי איתה, זה בסדר. נפגשנו, לחצה לי את היד בחוזקה אמריקאית איטלקית, אומרת לי, יש לך 5 שניות להגיד לי מה המוטו שלך. 5 שניות מה המוטו שלי. אז היא אומרת לי, יעברו כבר 2 שניות. אני חושב ככה, אומרת, 5 seconds passed, אמרתי לה, I take all the obstacles in my life and I make it to pedestals. אני לוקח את המכשולים בחיים שלי אם יש, ואני הופך אותם למקפצות. אותו דבר מבחינה פסיכולוגית מיידית. מביאה את האדם מהר מאוד להבין, להתחבר, למה גורם לו, מה שגרם לו, שלרוב זה מודחק, או חלק מהזמן זה מודחק, אחר כך איך את הופכת את זה ליתרון, ואת יכולה לעשות את זה בין סשן אחד לשלושה בלבד, זה הכל. אנחנו לא הולכים יותר אחורה. אנחנו לא מרשים מילה אחת אחר כך בסשן שהיא גדיחה בסירה שלנו. לא מרשים מילה אחת. הבן אדם מתחיל ללמוד לחשוב על מה שהוא חושב. לחשוב על מה שהוא אומר. אז הוא לא קודח, הוא לא זורק פטישים, והוא לא חוטף פטישים בראש בחזרה על מה שהוא זרק למעלה. הוא מתחיל להוציא במחשבתו, מחשבה למילה, לפעולה, דברים שרק יבנו אותו. שהפכו להיות במקום משקולות לו על הראש, מדרגות לו למטה, בכדי לעלות יותר ויותר למעלה. בין סשן לשלושה בדרך כלל, זה מספיק. לעתים צריך טיפה יותר. אחד אחורה, Quantum Mind Medicine. זו רפואה שפיתחתי, כי הבנתי, אחרי עבודה של 25 שנה עם אנשים, או קצת פחות, אני כרגע 30 שנה, אבל עד שפיתחתי את זה, התחלתי להבין שאני עושה משהו, סליחה, התחלתי לדעת שאני עושה משהו, שאני לא מבין אותו. יצרתי בעצם סוג של טיפול שגרם לאנשים להחלים מהר מאוד באופן יחסי, ולא רק מדבר אחד או שתיים, מהרבה דברים. והתחלתי לתת את הדעת על זה יותר ויותר לעומק, חקרתי את זה יותר ויותר לעומק, ולאט לאט גם, לאט לאט אני אומר, התחלתי להבין את זה. בהתחלה ידעתי, אבל לא הבנתי. לאט לאט התחלתי גם להבין את מה שאני עושה. ובסוף נתתי לו גם שם, וזה נקרא Quantum Mind Medicine. על מה זה מתבסס? כל דבר בעולם וביקום נמצא ברטט שיש לו תדר. כל דבר בעולם וביקום נמצא ברטט שיש לו תדר מיוחד שמגדיר אותו. כל דבר. אם אתם חושבים שהדבר הזה כאן נמצא במנוחה, הוא לא נמצא במנוחה, הוא נמצא בתנועה מהירה מאוד. והוא ייראה כמשהו מוצק ומוחשי. אותו דבר זה הגוף שלנו. בואו נראה מה יש לנו כאן. יופי. אז כל דבר נמצא ברטט ותדר. כל דבר. בין הקיר הזה, לבין הדבר הזה, לבין הגוף שלנו. נמצא ברטט ותדר. אז החלטתי לחבר את המילים לרדר. רטט ותדר, לרדר, שלחתי את זה לאקדמיה ללשון, יש לנו מילה, רדר. רטט ותדר. זו מילה שפיתחתי בתוך השיטה הזאת. יש לה שתי משמעויות. נראה, רדר, יופי. אז זה נתן לנו רדר. המשמעות השנייה שלה היא שהרדר שלנו, נלך עכשיו צעד אחורה. לכל אחד מכם פה יש טביעת אצבע שאין לה אחר. אמת? אמת. לכל אחד מכם יש רשתית שאפשר לזהות אותו דרכה שאין לה אחר. הדבר השלישי, גם שיניים דרך אגב והליכה, אבל הדבר השלישי המהותי מאוד זה שלכל אחד מכם יש רדר שאין לה אחר. והרדר הזה אומר שזה החותם אנרגטי, אנושי, קוסמי, שרק המוח שלכם קולט והופך אתכם להיות אתם. חותם, אנושי, אנרגטי, קוסמי. זאת אומרת שאנחנו, בהשערתי, בכלל מוזנים מבחוץ פנימה.
לא מבפנים החוצה. אנחנו גם משדרים החוצה, אבל אנחנו בעצם מוזנים מבחוץ פנימה, דרך המוח שלנו. והמוח שלנו, לאותה אנרגיה בלתי נראית, אנרגיית אור מקור, שנושאת בעצם מידע, נכנסת לחדר השלישי של המוח שלנו, מעטה אותו, כי יש לנו שם נוזל שנקרא CSF, והופכת את האנרגיה הזאת מאנרגיה חיצונית לאנרגיה ביולוגית. האנרגיה הביולוגית הזאת עושה שני דברים. היא מעבירה מידע לתוכנו, והיא מפעילה אותנו כסטארטר, וכל הזמן הגוף שלנו עובד 24/7. והכל עובד דרך המוח. משם עובר דרך מוח השדרה לכל האיברים של הגוף ובחזרה למוח השדרה. אז רדר, במשמעות השנייה שלו, זה חותם אנרגטי אנושי קוסמי. רק שלכם. בגלל זה אתם תיראו כמו שאתם תיראו ותתנהגו כמו שתתנהגו. וכל עוד אתם מרודרים מדויק, אתם תמיד תהיו בריאים ושמחים. עכשיו... אפשר לשלוט ברדר? כן. יפה. שאלה מצוינת. את לא משנה, את מעצימה. מפחיתים כולם רוב הזמן, זה חולי, זה עוני. אבל כשאת מתחילה להעצים אותו, עוני וחולי הם לא חלקך יותר בחיים. איפה עירה? יש עכשיו וידאו מיוטיוב שאנחנו נסתכל עליו שנייה. הנה, אז בואי תעצרי את זה שנייה. תודה רבה, אוקיי. עכשיו, להמחיש לכם משהו קטן לגבי... את? הנה, יש כאן את. נהדרת. אוקיי. תודה. לתת לכם המחשה קטנה שכל דבר בעולם נמצא ברטט ותדר. לא הבנתי כל כך מה אמרת שמשפיע על ה-CSF. CSF? לא, ה-CSF, שזה נוזל מוח שדרה, מעט ממהירות האור, את האור הזה שנכנס לו חושנו, מעט אותו, מפזר אותו לכל אזורי המוח הביולוגי, הפיזיולוגי. אור בלתי נראה. כן, הוא בלתי נראה. אור אנרגטי מידעי. אור אנרגטי מידעי. אנרגיה נושאת מידע. אנרגיה מפעילה. היא עושה שני דברים, אוקיי? כולנו, אחרת לא התחיה. זה המעכלת שלנו. הקולטת זה המוח. המוח עושה המרה. המוח עושה המרה מאנרגיה חיצונית, קוסמית, לאנרגיה ביולוגית. היא עושה המרה. והאוטפוט זה מה שאנחנו אומרים עושים? האוטפוט זה גם שניים. גם האוטפוט הוא אלקטרומגנטי. אלקטרו, לבבי, מגנטי, החוצה. וכמה שאנחנו יותר מרודרים, אנחנו מקרינים את זה החוצה וזה מדיד. כן. לא. אתה יכול להמשיל את זה לנשמה. אבל לא לפוטוסינתזה. פוטוסינתזה זה תהליך מעניין מאוד, אבל העץ מתקיים לפני כן מלעדיו. לפני כן מלעדיו. כך שלכת, עץ בשלכת, פוטוסינתזה, אין. אבל הוא מתקיים עם הרדר שלו. אוקיי? יפה מאוד. נגיע לזה, כן. כן. אוקיי, מה אני חושב על הטרנד של רפואת תדרים? מצוין ולוקה מאוד. מצוין ברעיון, בינתיים לוקה. מה זה אם תוכל... רפואת תדרים, היום הבינו את מה שאני מבין, ושמים עליך מכשיר שבעצם גורם לרדר שלך להתעצם בצורה מסוימת. עוד, זה נהדר, אבל... הביצוע לא... זה, הוא עדיין יותר טוב ממה שיש בכלל, אבל זה האלמנט... זה הפרויקט הבא שלי. לפתח מכשיר כזה, שהוא יהיה יותר מתקדם גם הקיימים כרגע. זה הפרויקט הבא שלי. מדיד? מדיד זה האלקטרומגנטיקה מהגוף שלנו, זה אפשר למדוד. יש מכשירים שמודדים. האוטפוט אפשר למדוד. את האינפוט? הוא לא מדיד כי לא רואים אותו עדיין, אין לנו את הכלים לראות אותו, ואני לא יכול להוכיח אותו חוץ מזה שאנחנו קיימים, וכנראה, הוא כנראה לא ניתן לחיזוי כרגע, כי אתם יודעים למה? אנחנו עלולים להתערב בו. עלולים להתערב בו, שזאת יכולה להיות בעיה. ההילה שלנו זה לא האינפוט. הילה זה אוטפוט. זה גם אוטפוט? אוטפוט. הילה זאת אוטפוט. כן. כשעושים מדיטציה, אומרים למשל לילדים,
זה זה. אומרים לך, דמיין קרן אור, את כבר שם כל הזמן, עכשיו את מתחילה לבוא לתשומת לב של זה. כן. ואז מה קורה לך? ואז גלי מוח שלך משתנים. ואז מתחילים דברים אחרים. כן, שאלה מצוינת. כן? נמשיך? עכשיו תראו. אז כל דבר, כל דבר ביקום ובעולם שלנו, שימו לב, חוקי הארץ שלנו הם גם מתאימים וגם שונים לחוקים בחוץ. ואז יש דיון בין פיזיקה ניוטונית לבין פיזיקה קוונטית. אז הפיזיקה הקוונטית התפתחה בעקבות זה שלא יכולנו להסביר דברים שמעבר לבינה או להסתכלות הפיזיקלית שלנו, ואנחנו ניכנס לזה בקטנה אחר כך. שימו לב לדבר הבא. תסתכלו על הוידאו הזה, רגע. נותנים תדר מסוים לצינור מים שייתן זרם של מים כרגע, שימו לב. לוקחים את המים, הם זורמים, ושמים 24 הרץ. תראו מה קורה למים. שינו את התדר למים. בדיוק. משחקים עם התדרים. תדר אחר. זה מאוד יפה לחבר את המטרות לתדרים האלה. ריברס אפקט. זה נראה, כן. כן. זה נראה כאילו שזה עולה למעלה. אוקיי. אז טוב. קיצור, לא, אנחנו בסדר, אנחנו בסדר. תודה רבה. הנה, התסוגה. יופי. תראו, זה אנחנו נגיע לזה. ממה אנחנו עשויים? מים. נכון. אתן לכם רמז. ממה אנחנו עשויים? גוף. גוף. בני אדם צריכים גוף. האם אנחנו הגוף שלנו? לא. האם אנחנו הגוף שלנו? לא. אנחנו לא הגוף שלנו. אנחנו רוכשים גוף בכדי להתנהל בתוך עולם שהוא גשמי, שהוא חומרי, לחוות, לדעת את המגבלות שלנו בתור גוף של אדם, והחוויה היא רגשית. מה תהיה החוויה שלנו? וזה יש לנו גוף. לגוף הזה יש לימיטציות, הגבלות, מוגבלויות. אנחנו לא יכולים לעוף. אנחנו רצים פחות מהר מרוב בעלי החיים. אנחנו שוחים הרבה יותר לאט מרוב בעלי החיים. אנחנו לא עפים. אז אנחנו גוף קודם כל. קחו בן אדם, תורידו לו את כל הגפיים, תורידו לו את האף, את האוזניים, הוא יחיה רגיל. עכשיו, הגוף שלנו עשוי ממה? נפשט את זה קצת. הוא עשוי ממה? עצמות, מים. אוקיי. אז הוא עשוי ממערכות. מערכת נשימה, עיכול, דם, עצבים, נכון? המערכות עצמן עשויות ממה? איברים. איברים.
מערכות שייכות לאיברים והן נבנות למערכת, נכון? איבר נבנה למערכת אים. והאיברים עשויים ממה? מי אמר? רקמות, מעולה. האם כל רקמה דומה לאחרת? לא. רקמת עצם, רקמת שריר, רקמת דם, דם היא גם רקמה. רקמת שן, רקמת לב, רקמת כבד, רקמות שונות. ממה הרקמות עשויות? מי אמר? תאים, נכון מאוד. אז הרקמות עשויות מתאים. האם כל תא דומה לשני? לא. ממה התאים עשויים? מה אמרת שם? ממה התאים עשויים? אתה. כן. מולקולות. מולקולות, אמרת לי אז. אז התאים שלנו עשויים ממולקולות. מולקולות של מה? מולקולות של מה? מולקולות שעשויות מי? מי? אטומים. המולקולות עשויות מאטומים. ואטומים מים? מים? קוונטים. עכשיו, בתוך האטום יש לנו פרוטון שהוא הפלוס. הוא בעצם החומר. יש לנו את האלקטרון שהוא המינוס. מחוץ. באורביץ. כן? מקיף. מקיף כך. ויש לנו את הנוטרונים. נכון? אין להם מטען. האטום עצמו, כמה אחוז הוא חומר, וכמה אחוז הוא אנרגיה ומידע? מעט חומר והרבה אנרגיה ומידע. כמה חומר? כל אטום יש לו, הוא בעצם מייצג משהו מסוים, נכון? אם אתה לוקח אטום של ברזל, בסדר, אבל הוא מייצג משהו, נכון? אם זה ברזל ואם זה, אם זה יהיה אטום של סידן והלאה והלאה. Okay? אז כל, זה מידע. הוא ייצור משהו מסוים שיהיה שונה. Okay? אז כמה באטום זה אנרגיה וכמה זה מידע? אמרנו שיותר אנרגיה, בכמה? 90 ו-10. מי אמר 90 ו-10? צוין. מי עוד? מי עוד? 99.1, אז 99.99999999 אנרגיה ומידע, 0.12 אפסים 1, חומר, זה אטום 1. כמה תאים, נלך אחרת, כמה אטומים בונים תא 1, מרכיבים תא 1? מיליונים. מיליארדים. יפה. יפה, זאת אומרת ש 100 טריליון אטומים יוצרים תא אחד. 100 טריליון אטומים יוצרים תא אחד. אז התא הזה עשוי לרוב ממה? חומר או אנרגיה ומידע? תא אחד. כמה תאים בונים בן אדם אחד? כמה? כמה תאים בונים בן אדם אחד? אין סוף לא. הנה, אני מוגדר כמספר תאים מהלך, נכון? כמה? בערך. כל הכבוד. בין 70 ל-120 טריליון תא יוצרים בן אדם מהלך. אז שימו לב כמה אטומים יוצרים תא אחד. 100 טריליון. אז אנחנו מספר אינסופי כמעט של אטומים. אז ממה אנחנו מורכבים יותר? מאנרגיה או מחומר? אנחנו עושים אנרגיה. יפה מאוד. אנרגיה? מה? לא, ATP זה ייצר את החומר שהוא יהיה אנרגיה, אוקיי? זה ATP. עכשיו, כשאתה לוקח אטום, אם אני עכשיו אקח אטום, אני אתן לך דוגמה פשוטה. האנרגיה זה ההשתלשלות בין הפרוטון לבין האלקטרון, אוקיי? אז עכשיו, אם אני אקח דוגמה את החדר הזה כאטום, אם אני אשים גרגר קטן פה באמצע החדר, זה הפרוטון, זה החומר. זה המשחק, זה הפרשים ביניהם, בין האנרגיה לבין החומר. ואנחנו עשויים לרוב מאנרגיה. אבל איך מטפלים בנו היום ברפואה? בתור חומר או בתור אנרגיה? בתור חומר. וזאת הבעיה הגדולה שלנו. רק בחומר לא בטוח. היום המצב לא משהו.
יפה, אף פעם המצב לא היה משהו, רק שתדע, רק הסתבך, אוקיי? וזה הקטע. ומשם זה לקח אותי קדימה להתנהל אחרת עם האדם, ולהצליח לייצר יכולות אחרות בטיפול באדם היום. וזו הרפואה הזאת שנקראת רפואה קוונטית. איך בכל זאת, אני מדבר על אנרגיה, אבל איך בכל זאת רואים אותנו וזה מוחשי כל העניינים האלה? איך הם מוחשים? למה אני נראה מוחשי? למה אתם מרגישים מוחשיים? בגלל התדר. של? של מה? של האטומים? של התנועה שלהם. אם אתם לוקחים עכשיו מדחף של מטוס, בואו ניקח עכשיו מדחף של מטר על מטר על מטר, נכון? ספירה סביבו תהיה מטר, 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 ותציירו סביבו עיגול, וזה יהיה בעצם אטום. האם אתם יכולים להעביר את היד בין המדחפים? אפשר, נכון? אז הרוב אפשר להעביר את היד בין המדחף, אין שום בעיה. אבל מה יקרה שהמדחף הזה יתחיל להסתובב? אז כמעט כלום חומר שייכנס לתנועה יהפוך להיות קיר, יהפוך להיות מוצק, נכון? וככל שהוא יסתובב יותר מהר ויהיה עשוי מאטומים אחרים, זה יהיה ההבדל בין קושי או מוחשיות או נראות של האטומים. אוקיי? ככה אנחנו נראים. עכשיו, לטפל באנשים זה דרך האנרגיה שלהם. זה לרדר אותם. זה להעצים את הרדר של האדם, וככל שהאדם מתרחק יותר מהרדר שלו, הוא נהיה יותר חולה. פחות קליטה משמעותית. פחות קליטה באופן ישיר, פחות קליטה, אבל אז פחות ביצוע. כי אז הגוף שלו, המנטליות שלו, היכולות של אותו אדם יורדות. ואז שאתם לוקחים אדם ואתם מרדרים אותו נכון, אתם מביאים אותו להתרדר, להתעצם, להתקייל, להתכוונן, הוא הופך להיות יותר בריא, הוא יוצא מהמחלות שלו, אחרי זה הוא יכול להגיע לרמת בריאות כזאת שהוא לא חולה יותר. זה נכון גם לגבי מצב נפשי? זה אותו דבר. ביטויים נפשיים וביטויים פיזיים הם אותו דבר. זאת אומרת, דיכאון הוא מישהו שממש רחוק מהרדר שלו? התרחק מהרדר שלו. אני מדבר שזה היה מה, איך אנחנו יכולים להתרחק או לא להתרחק? יפה מאוד. שאלה מצוינת, ממש טובה. איך, אם הרדר קיים בנו כל הזמן, איך אנחנו יכולים להתקרב או להתרחק ממנו? אז קודם כל, מה? להתעלם ממנו לא, אבל מה מנהל, מה קולט את הרדר אצלך? איזה איבר? מוח, הראש, דרך הראש, המוח, אוקיי? ויש התנהלות ביולוגית, אנרגיה מתוך הגוף שלך למוח, מידע, נכון? והמידע הזה חוזר בחזרה לכל איבר בגוף, כל הזמן. כל הזמן 24/7, בין כל איבר לכל תא. כן או לא? גם שאת ישנה, נכון? כל הזמן המוח עובד. את יכולה לישון, הוא עושה את העבודה. 24/7, כל הזמן אינפורמציה הולכת וחוזרת. שלושה דרכים שבהם אנחנו מערערים את הרדר שלנו. שלושה דרכים. אחד, זה אנחנו נזין את הגוף שלנו בתזונה שהיא לקויה, שהיא תגרום לחומציות גוף, ואחר כך לדלקתיות גוף. דלקתיות גוף תבוא לידי ביטוי בכל מיני איברים בגוף, וגם במוח. אז התפקוד שלו יורד. אוקיי? הדבר השני, זה פגיעה פיזיקלית, או בעמוד השדרה, או בראש. ואז את מערערת אזורים מסוימים ברקמות, או של עמוד השדרה והעצבים, או של המוח. אז הקליטה שלך והשידור שלך יהיו פחות טובים. והדבר השלישי הוא נפשי. סתם דוגמה. אם את לוקחת מחשבה בונה, אני לא אומר חיובית או שלילית, אני אומר מחשבה בונה, שנניח במרכאות היא טובה, מה זה יעשה לגלי מוח שלך? זה יביא אותם למצב שבו המוח שלך שמח. אוקיי? מחשבה בונה, המוח שלך יהיה שמח. המקבילה של גלי מוח שמחים הם שהמערך הביוכימי שלך, הורמונלי, ייצר הורמון מקביל שהוא הורמון שיעשה לך כיף. זה הורמון שיביא אותך שני דברים, לרגש נעים ואחר כך לתחושה פיזית
ורגשית נעימה, וגופנית נעימה. אוקיי? ואז הגוף שלך ייכנס לבנייה, לנועם, ומהנועם הזה זה הולך חזרה למוח, והמוח שמח, אז הגלי מוח נרגעים. הגלי מוח נרגעים, המקבילה שלהם זה עוד הורמון שהוא טוב לך, הוא נפלא לך, ואז את מרגישה שוב טוב, את חשה טוב, ואת נכנסת למעגל הזה. אוקיי? אז כאן זה נותן לך דוגמה איך את יכולה לשבש או לגרום להעצמה של המוח שלך. כי אם את מכניסה אותו, נניח, אני מספר סיפור על הכלב שלי. אני מוציא אותו חוצה פעם ביום לפחות לשירותים שלו. אבל כשאני מוציא אותו, אני משחרר אותו. אני משחרר אותו, הוא מאושר עם הזנב, והוא ישר רודף אחרי כל החתולים שיש באזור. כל החתולים שיש באזור עולים על העצים, חומות ומכוניות. הוא נמצא בגלי מוח של שמחה רבה, והוא מייצר את ההורמונים הכי כיף, דופמין ואנדורפינים וסרטונין. והוא מאושר. החתולים נכנסים בדיוק להפוך, הם נכנסים לגלי בית הגבוהים, הם אומרים, הרוצח הגיע, או הרודף הגיע. הגלי מוח שלהם משתנים להי בטא, גבוהים מאוד, והמערכת ההורמונלית שלהם לאדרנלין, לאפינפרין, נורפינפרין, כל האמצעים שמובילים את הגוף ללחימה, בריחה והגנה. והם קופצים על העצים ועל זה וזה וזה, והם נשארים שם. הוא מסיים את המחזור שלו, הגלי מוח שלו יורדים חזרה ללא של מרדף, אלא של דברים אחרים שהוא עושה, צרכים שלו. ובינתיים החתולים רואים שהוא נעלם, משנים את הגלי מוח שלום, כי הם לא מפחדים יותר, אין איום. משנים את המערך הגלי מוח, את ההורמונלי, והם יורדים מעצים, הכל בסדר. ככה שנפשנו היא אחד מהמערערים הגדולים ביותר של הרדר שלנו. הכי מערערים של הרדר שלנו. השני זה מזון. אנחנו נמצאים, מגיע אליי, מפקדת, בחירה מאוד בצהל, ובתפקיד כל כך בעייתי, מאוד מאוד עדין. כל יום, יומיים, היא מאבדת את ההכרה, איפה שהיא נמצאת? על הרצפה, בית חולים, כל הבדיקות, הלאה והלאה והלאה. לא נגמר, לא נגמר. מה? חודשים על גבי חודשים, בית חולים אחרי בית חולים, מומחה אחרי מומחה. איכשהו היא נוחתת אצלי, אל תשאלו אותי איך. היא נוחתת אצלי, לוקח את ההיסטוריה שלה, מסתכל עליה, בת 40, דרגה בחירה מאוד. מסתכל על זה, אני מסתכל על זה, אני אומר, מאיפה אנחנו מביאים את הדבר הזה? איך את כל הזמן מתעלפת? ולא ברור מאיפה. אין לזה זמנים שאני יכול לרכוב עליהם. אז אני שואל את השאלה הפשוטה. מסתכל על כל מה שהיא אוכלת ושותה, אני שואל את השאלה הפשוטה. כמה מים את שותה ביום? אמרתי, אני לא שותה מים. תראה, אוקיי, מה את שותה? אני יודע מה היא שותה. דייט ספרייט, ליטר וחצי כפול 2 ביום. 3 ליטרים ביום, כל יום, חודשים, שנים היא שותה. דייט. אני מסתכל עליה, אני אומר לה, החלמת. מסתכלת עליי, איפה הביאו את זה? את ההזוי הזה. עכשיו, בדייט, משקעות דייט, התחליפי סוכר מתנהגים כנורו-טרנסמיטרים, הורמוני מוח, מערכת עצבים. הם לא בדיוק באותה נוסחה, אבל קרוב, ושהמוח מזהה שהם בכמות גדולה בדם, הוא מפסיק לייצר את שלו. ואז אתה יוצא משליטה, אתה נהיה חולה, בצורה כמו שהיא הייתה, שהיא לא מובנת. היא עברה לא יודע כמה בתי חולים. היא עברה לא יודע כמה פרופסורים. הפסקנו לה את הדייט לגמרי באותו יום, וזו התמכרות קשה. תוך זמן קצר היא החלימה והבריאה לגמרי. החלימה זה, עשה את הסוויץ' בין חולי לבריאות, והבריאה זה רקמתית, גופנית, נפשית. הכל מההבנה? הכל מההבנה פשוטה, מתחקיר פשוט, דרך הביוכימיה שלה, למה זה עשה למוח שלה, מה זה עשה לרדר שלה. איך זה שיבש אותו? בצורה קטסטרופלית. פגע בה מאוד מאוד מאוד. המזל של זה עוד הפיך. כן, גברתי. איזה? מה עושה הדיאט? החומרים הממתיקים שבדיאט מתנהגים כנורוטרנסמיטרים, כהורמוני מערכת עצבים. כנורוטרנסמיטרים. זה יכול להיות אציטוקולין, זה יכול להיות אציטוקולין, זה יכול להיות נורפינפרין, זה מגוון שלהם. זה יכול להיות גאבה.
זה יכול להיות גבה, זה כמה דברים, אוקיי? ואז בעצם שהמוח מזהה שזה בדם, בכמויות גדולות, הוא לא מייצר את שלו, הוא מפסיק לייצר את שלו. אבל אז הריספטורים שלנו, שהפורמולה הכימית שבמשקה היא לא תואמת ממש, אז מתחילים להיות קצרים, תקלות, בשידור, בקליטה, אז אנחנו מתמוטטים. כנ"ל, כנ"ל, כנ"ל. עכשיו, אני לא עומד כאן, שנייה, אני לא עומד כאן כנגד חברת קוקולה, אבל איפה שיש בו, את הממתיקים האלה, את בבעיה. מה הייתה השאלה? ברור, ועוד איך. זה המינימלי. אוקיי. Okay. יפה. אז היא אומרת, היא פיתחה תיאוריה, אגב, אם הייתי צריך כל פעם להגיד שהתיאוריות שפיתחתי הן מצחיקות וזה, אז אני כל הזמן הייתי צוחק. הן מגוחכות גם התיאוריות שלי, כל הזמן. אבל מהן יוצא משהו, אז אל תדאגי, זה בסדר. אז עכשיו, האם מחלת הסרטן היא נפשית, רגשית, מנטלית? אז אם את חושבת שגוי, לא בונה, הורס, מה זה יעשה למערכת ההורמונלית שלך? יפגע בה. המערכת ההורמונלית שלך תכניס את המערכת הפיזיולוגית, גנטית, חיסונית שלך לבעיה. עכשיו, כל עוד את עושה את זה לזמן קצר, כמו החתולים, הם עולים על העץ, הכלב שלי הוא חולף, הם יורדים והכל בסדר, זה טוב. אבל מה עושה הבן אדם? הוא ממשיך להחזיק בטראומות שלו, בזיכרונות שלו, בהאשמות שלו, בכאבים שלו, אנחנו ממשיכים להחזיק בזה. ואז באורח כרוני, אנחנו בונים מערך גלי מוחי שהוא בעייתי מאוד, שהוא הישרדותי, מגננתי, התקפתי. המקבילה ההורמונלית שלו היא הישרדותית, התקפתית, מגננתית. ואז המערך הגנטי כל הזמן חייב לייצר פיזיולוגיה של התגוננות, התקפה והישרדות. עכשיו, זה בסדר, לזמן קצר. כמה זמן את יכולה להחזיק את השריר שלך כך? שמישהו מושך לך ליד, את היד. אחרי זה הוא עוזב את היד, אבל מה שאנחנו עושים, אנחנו ממשיכים להחזיק. מחזיקים עד שאנחנו מתמוטטים, זה כבר המחלה. אז את קרובה מאוד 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 מאוד, שהמערך הנפשי, רגשי, מנטלי שלנו, הוא יכול להיות מייצר מספר אחד של המחלה הזאת. אגב, של הרבה מחלות, אבל של זאת במיוחד. ועוד איך. השני, זה יהיה כימי. והשלישי, סביבתי. קרינה, חשמל, הלאה והלאה והלאה. הגברת עם הקוקו. כן. סופנית מבחינתם. כן. קורה. זאת אומרת שאם מגיע מישהו כבר עם סרטן או מחלה סופנית או בלתי הפיכה, אז האם הוא, עם כל מה שנעשה לו, לא יתרומם, ועוד איך, יש מצב כזה. וגם יש מצב הפוך, שמגיעים אלינו בצורה כזאת שכבר אמרו להם, שמו, אין מה לעשות, והם מתרוממים יפה. כי הם מתרדרים, הם מבינים מה הביא אותם לשם, והם עושים את ההחלמה. כמה זמן לוקח לבן אדם להתחלה, אגב? היא אמרה משתנה, זה לא. כמה זמן לוקח לבן אדם להתחלות? מה? שנייה, מיליונית השנייה, עשירית השנייה, מית השנייה, מרדר לרדר. מיד, פגעתם בו, נפשית, פיזית, כימית, מיידית, הוא נתחלה. עכשיו, הוא יפתח את המחלה אולי על 10 שנים, או 7 שנים, או 2 שנים, אבל הוא התחלה, גמרנו. עכשיו הוא מתחיל להיכנס... הוא התחיל להתרדר למטה. הוא כבר לא מרודר באותה עוצמה שהוא מרודר, בגלל א' ב' ג' והוא ממשיך לשאת את אותו ניהול, את אותה תפיסה הלאה. והוא ממשיך להתרדר למטה. ולאט לאט זה מוכיח לו את זה בעצמו, כי הוא מתחיל להרגיש לא טוב. וזה מסבך אותו הלאה. כמה זמן לוקח לבן אדם להחלים? אותו דבר. זה השנייה. אז שאת מביאה בן אדם, שהיה חולה, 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 נכנס לאונקולוגיה, אבל אף אחד לא עשה לו שום סוויץ'.
פשוט ניסו להרוס לו את הגידול בצורה אחת או אחרת. אבל המתכונת, התוכנה, הרדר שלו, נשאר אותו דבר. שום דבר לא ישתנה. את יכולה להמשיך לקצוץ דשא, הוא ימשיך לגדול. את יכולה להמשיך לבנות בניין שהוא עקום, עם אותה תוכנית כל פעם מחדש, הוא יגדל עקום. אז ברגע אבל שאת גורמת לבן אדם להחלים, אז את יכולה גם לאט לאט להבריא אותו. אלא אם כן, הוא כבר הגיע למצב שכל הרקמות שלו במצב שהם לא הפיך, זה לא הפיך כבר, אז הוא ימות יותר שמח, מוחלם, אבל לא בריא. האדון שם. כן. כן. קוונטה זו מנה. מנה בדידה של אנרגיה. זה הכל. ובין האלקטרונים לפרוטונים, יש משחק של קפיצה אנרגטית, קוונטום ליפ. קפיצה מאורביט מסוים לאורביט אחר בתוך האטום. זה בעצם תורת הקוונטים, מכניקת הקוונטים, במשחק של אנרגיה בתוך האטום. זה הכל. עכשיו, אבל כשאנחנו נכנסים לתפיסה של המערך הקוונטי, זה שאני עכשיו יכול להשפיע עליך מכאן, לשם, בלי לגעת בך, כי בחדר הזה, אם הייתי מרשת אותו עכשיו עם אור מיוחד, אז היית רואה שכל החדר הזה צפוף בצורה בלתי רגילה באטומים, ואז התקשורת היא מיידית בינינו. כמה זמן לוקח להעביר SMS מכאן לאנטרטיקה? שנייה, למה? המרחק הוא לא רלוונטי, כי הכל מקושר באטומים. האוויר לא ריק. האוויר מלא באנרגיה ומידע, אז אתה יכול לרכוב על זה. אז טיפול ברפואה קוונטית הוא טיפול או במגע או בלי מגע, אבל עם כוונה. ואז אתה יכול לגרום לגוף האדם ולנפשו לעשות סדר מהיר מאוד, באופן יחסי מהיר מאוד, ברדר שלו. אתה לא מרפא לו כלום, אתה רק מרדר אותו. אתה מרדר אותו, אתה גורם לו להתמרכז, ואז הגוף שלו יודע לעשות כל הפעולות. גוף האדם לא נועד להיות חולה. הוא נועד להיות בריא ולדעת לרפא את עצמו כל הזמן. גם מפציעות וגם אם הוא התחלה מסיבה כלשהי, גם ממחלות. אבל רוב האנשים לא יודעים את זה. הם לא יודעים את העוצמה. אתם לא יודעים את העוצמה שיש בכם. בנו לריפוי גם עצמי ולריפוי גם חיצוני. לא, זה רפואה קוונטית. לא. יכול. כל אחד יש לו פורטל אחר. יכול להיות שזה לא אותו רעיון. אדוני שם. מה שאתה מתאר זה בעצם דומה למנגנון של הפלסבו. לא. כל המנגנון הזה הוא פלסבו זה פלסבו. פלסבו זה פלסבו. עכשיו, בפלסבו זה לא אומר שאתה יודע את העוצמה של הריפוי שלך. כן? זה משהו אחר. זה פסיכולוגיה. הכל זה פסיכולוגיה. אבל זה, עכשיו מה שאתה עושה בפלסבו למישהו בעצם, מה אתה גורם לו לעבור? שינוי תפיסתי, תודעתי, זה הכל, נכון? ואז מה הוא עושה? משנה את גלי המוח שלו, ואז מה הוא עושה? משנה את המקבילה הכימית שלו, ואז מה הוא עושה? כל הגוף שלו נכנס לסדר. ואז הרדר שלו מה עושה? מפסיק להפריע לו. אבל זה קצר טווח. אתה רוצה לעשות את זה בשיטתיות על אורך טווח. עד לרמה כזאת שאתה תשלוט בזה, אתה לא תהיה חולה. כן. כן. יפה. אם תקחי אנשים עם... אני לא אדבר... אז אני אלך איתך ככה, הוא יהיה יותר נמוך. לוקחת בן אדם סרטן, את תמדדי לו את התדר שלו, הוא יהיה על בערך... בין 30 ל-40 מגה הרץ. קחי בן אדם בריא, זה כל הגוף שלו, אגב, זה לא רק הרקמה. לא, כל הגוף. לא משנה, אבל לא. יש לך רדר אחד, ואז את מוזנת בצורה מסוימת דרך אותו רדר. אין לך, לא, זה לא לכל רקמה רדר אחר. אחד. הרדר שלנו, לא, הרדר, איפה שתהיי חולה, ברקמה שאת יכולה במערכת, לא, זה יהיה האזור בעצם
שיבוא אצלך לידי ביטוי בכדי שתדעי שהרדר שלך מעומעם. לכי בחזרה לגוף, אבל כגוף, את לוקחת את הבן אדם כגוף, כרדר אחד, זה יביא את הביטוי שלו כבן אדם. מבלבלת פה משהו, אני אסביר לך, כי זו שאלה טובה. לרקמות מגיע אנרגיה ביולוגית מהמוח. למוח מגיע הרדר שלך. משהו אחר. המוח עושה המרה מאנרגיה לאנרגיה. מאנרגיה קוונטית או מאנרגיה קוסמית לאנרגיה ביולוגית שמפעילה את הגוף שלך. היא מפעילה אותם בשתי צורות. אחת, כל הזמן כסטארטר, כל הזמן הלב שלך עובד, כל רקמה פנימית שלך עובדת. ושני, היא חוזרת למוח בעצם כמנוע, כל הזמן כמנוע. זה בעצם כאילו התדר של המוח, זה מה שאתה מפעיל. דרכו, דרכו. נכון מאוד. כן. כן. אבל לא, רק אחת כאמירה ואחת... בהחלט. בתור ילד? לקחת, לא הייתי בדיקה, חיסון. מה חיסון עושה? מה חיסון עושה? אוקיי, אז אני אגיד לך. בחיסון יש הרבה חומרים שגורמים לך לרדת מהרדר שלך לעולמים. לרדת? הרבה חומרים, או כמה, שגורמים לך לרדת מהרדר שלך לעולמים. בעייתית מאוד. עכשיו, אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מזה, אבל כאן כבר בא, בגלל זה התמונה הזאת כאן. אתם צריכים להבין משהו. DNA שלכם. צריך לקבל מידע. שום דבר חיצוני מוזרק. יש לו הכל. שתיתן לו את המיטב אנרגיה ומידע אליו, לדבר הנפלא הזה, הוא ישכפל מה שצריך מדויק לפי הסביבה שלך ולפי הדרישה שלך לסביבה. השאלה השנייה שלי? כן. זה חוץ ממה שאני מתכן להבין, זה חוץ מתזונה, זה טיפול מיידי, פסיכולוגי מיידי קראת את זה? כן. מה עוד... זה העיקר הוא טיפול מגעי. הטיפול, הרפואה הקוונטית, העיקר היא טיפול של מגע. מגע. לא לחיצה, לא מישוש, אלא מגע מאוד ספציפי בגוף שלך. נראה לך משהו מעניין. וואו, תודה רבה על השאלה. הנה, אני אדגים, זה גם עליך, אבל מכירים את הכדור של טסלה? אוקיי. וואו, איזה מזל שהוא שאל את השאלה הזאת, שכחתי שהבאתי את זה אפילו. טסלה, אחד מהגאונים של כל הזמנים, שאלו את איינשטיין. איינשטיין, תגיד משהו חכם, אז הוא אומר לך תשאלו טסלה. טסלה הגאון בכל הדורות. עכשיו, הכדור הזה, קראו לו כדור הברקים של טסלה. איש באמת טרם זמנו, ועד הרגע הזה הוא טרם זמנו. אפילו שהוא איננו כבר הרבה זמן. עכשיו, אם אני עכשיו אגע בכדור הזה, עם הידיים שלי, יש לי אנרגיה ביולוגית? יש לי, לכולנו יש אנרגיה ביולוגית. אם אני אגע בכדור הזה עכשיו, לא יתחולל בו כלום, כי הוא, אין לו שום הזנה אנרגטית. אמת? עכשיו אני אזין אותו אנרגטית. יש! הזנתי אותו אנרגטית, עכשיו, הזנתי אותו אנרגטית, זה קליפת המוח, כביכול, ולא כביכול. כביכול, כי זה אנחנו בהדגמה. מה שמעביר אליו מידע זה מוח השדרה בצורה מסוימת. עכשיו, אם אני אקח את הטוש הזה, ואני אלך לאנרגיה הזאת, ואני אנסה להשפיע עליה, אני אצליח להשפיע עליה מעט, אוקיי? אני אצליח. אם אני אקח מתכת תשפיע עליה קצת יותר, כי אני מעביר אנרגיה דרך המתכת הזאת. אבל אני מאומן, כל אחד אגב מכם יכול לעשות זה, אבל אני מאומן מאוד בעצמה אנרגטית. כל החיים שלי אני עוסק בזה. אני עוסק מהבוקר עד הלילה באיך אני מעצים. איך אני מעצים בעצם את האנרגיה שלכם. אקסקלוזר. מה? איך זה מתפתח, אתה יודע שאתה מעצים אנרגיה.
כשאתה תבוא אליי חולה, אתה תהיה בריא אחרי שאני אגע בך. לא, איך אתה מסביר את זה במילים? לא צריך במילים, במעשים. אוקיי. אוקיי, אז עכשיו, אם אני אלך עכשיו לכדור הזה, עם אנרגיה ביולוגית, אני אשפיע בעצם על הרדר שלו. עכשיו, אני אוכל לשחק עם זה. אני שוב אשחק עם זה, ואני יכול ללכת ולהשפיע אנרגטית על הכדור הזה בכל מיני צורות. בכל מיני... ברור! לכל אחד מאיתנו, לכל אחד מאיתנו, יש את היכולת לרפא בן אדם. קודם כל את עצמו, בטח. כל אחד את עצמו, בהחלט. מה צריך לעשות? תגיעי בזה לאט לאט. תגידי ארבע כדאבה. זה לא יכול לעשות לי משהו? תנסי, תנסי. די! עכשיו את יכולה. תגיעי, את פחדי. הנה, היא הצליחה. ברור שהיא הצליחה. וואו! אני צריכה את הכדור הזה. היא לא משאירה את זה. תשאירי את זה. תראו! וואו! איזה קוסמת, אה, עכשיו, אירה, את תדעך עוד לפנייך. אורנה, את הולכת לאבד כאן לפי זה. אם זה לטובת משהו קוסמת. תמיד זה לטובת. אוקיי. אנחנו יצורים אנרגטיים ביולוגיים. אנחנו מוזנים ומונעים ממידע, כי אנחנו 99.999% אנרגיה. אז אנחנו צריכים לדעת איך לרתום את זה, איך לנהל את זה נכון, בכדי לבוא לשיא היכולות שלנו בביטוי שלנו על פני כדור הארץ. אנחנו לא סתם פה, אנחנו לא מסתובבים כאן לשום דבר, רק קצת לשתות איזה זירו, מי זה היה שם? אנחנו לא. אנחנו באים פה לידי ביטוי, ובביטוי שאנחנו באים לכאן, אנחנו רוצים להיות בריאים, עמידים, חזקים, ויודעים לעבוד מול האלמנטים, אם זה הסביבה שלנו, אם זה אחרים. זאת היכולת החדשה, זאת היכולת הבאה. מגיעים לך גם אנשים בריאים? כן. מגיעים אנשים בריאים בכדי להשתדרג. עכשיו, עכשיו... כדי לפקס את התר? כן, להתרדר יותר לעומק. להתרדר? הגיעה אליי לפני 8 חודשים מנכ"לית, שעברה פוטרה משלוש חברות. היא לא הבינה למה מפטרים אותה מחברה לחברה. והיא קליברית, והיא עדינה, והיא שקטה, והיא טובה, והיא מעולה, והיא אגרסיבית, והיא אסרטיבית. כל הזמן מפטרים אותה, לא מצליחה. סיפרה לי את זה, הסברתי לה לא הרבה, קצת, טיפלתי בה, והיא נעלמה. חזרה לפני 10 ימים, לא יודעת, תקשיב. עזבתי את כל החברות, פתחתי חברה, אני מצליחה ביותר. הגעתי לפלטו, רדר אותי עכשיו לגובה, אני רוצה להתקדם עוד. היא הבינה. היא באה, היא תעשה סיבוב רציני מאוד, היא תתקדם עוד, אני אראה אותה אחר כך עוד פעם. אז החוכמה היא לבוא אליי, אם חולים כבר, לבוא חולים. החוכמה היא גם לבוא כבר להתפתחות הזאת. לשחרר מאיתנו דפוסים שמחזירים אותנו כל הזמן להתנהגויות או חשיבות, שהן יכולות להיות בעייתיות לנו, קצת לכוונן מזון והרבה לכוונן את הרדר, ואז להמשיך להתקדם. צריך להכניס את זה במכללות ובאוניברסיטאות. יפה מאוד, האדון הזה, בטח. מה מעניין מה שאתה מספר? מעבר לתיאוריות, כאילו יש מחקרים וזה, יש גם מחקרים באיזושהי צורה? שאלה טובה. יש כל מיני דברים שדנים בפיזיקה הקוונטית, כרגע מה שאני עושה, מבחינה מחקרית, כל מטופל שלנו שמגיע ממלא הרבה תפסים לפני וממלא הרבה תפסים אחרי. ואנחנו רואים את השינויים שנוצרים בהתנהגויות, כי אנחנו לוקחים את זה לכל מישור של החיים שלהם. ממין ועד עבודה, ועד התייחסות בבית, ועד תזונה, ועד רגשות, ועד ועד ועד, בני זוג והלאה. זה הבא בתור, זה הבא בתור. אנחנו רוצים ללכת לשם, כי אין ברירה, אנחנו חיים בעולם מדעי שירצה את המספרים האלה, ואנחנו נוכל לספק לו את זה, לא תהיה בעיה. האדון הזה ואחרי זה, כן. דיברת על זה שאנחנו
הבנתי שעיקר הטיפול הוא במגע, או חלק עיקרי, או חלק מהטיפול זה טיפול במגע. נכון. עכשיו באוניברסיטה שאתה תקים, איך תלמד אנשים לטפל במגע? זה אפשרי, לגמרי. כל אחד שירצה יכול לעשות את זה. ראית איך עירה הפכה תוך שנייה להיות רופאה על הכדור הזה. כן. עכשיו, אבל זה דבר, איך קוראים לך? רפאל. רפאל, שאלה מצוינת. אני אגיד לך למה. שאלה מצוינת כי יש לה שתי ממדים. אחד, אם אתה תיגע היום, אתה לא תיגע כמוני. כי אני מאוד מנוסה ובניתי בתוכי משהו, עכשיו אני לא קוסם. זה כמו שמישהו מתאמן בחדר כושר. אז יהיה לו יותר שרירים ממני. אני מתאמן יותר עם המוח שלי בכדי לעשות דבר מסוים שייצר בך דבר מסוים. את זה לא מלמדים, את זה אתה תלמד בניסיון, אבל אני יכול למד לך טכנית, ויש לנו גם קורסים, יש לנו קורסים שנקראים Quantum Leap, 1 ו-2, שאני מלמד את הבסיס של זה ולאט לאט יותר ויותר. בסופו של דבר, שאחד מכם יצליח פה בגדול וירצה לפתוח אוניברסיטה איתי, תגידו לי כי אנחנו הולכים לפתוח את האוניברסיטה הראשונה בעולם לרפואה מתקדמת. אין בעולם דבר כזה. זה יהיה השלב הבא. עכשיו הגברת הזאת, ואחרי זה אתה. את, כן. מה הגישה שלך למחלות שהן לא גורם סרטני או כמו אלצהיימר, מחלות נפש? ככה, אלצהיימר זה אחד מהמקורות הבעייתיים שלו. אני לא מדבר על גנטיקה עכשיו. אחד המקורות הבעייתיים שלו זה חומציות גוף שהולכת לדלקתיות גוף, שהופכת במוח למוקדים שבהם אין לך יותר קליטה והעברת מידע, במיוחד באזורי הזיכרון של הקצר טווח, אוקיי? אז מזון או דברים כימיים, אני אתן לך דוגמה, יש לך את זה במשחות שיניים, יש לך את זה בדאודורנט, חומרים שעושים את זה, יש לך את זה בחיסונים, אוקיי? סתם דוגמה, ויש לך את זה במלח שולחן, סתם דוגמה, למשל אלומיניום. אז אלומיניום, אלכוהול, פורמלדהייד, ועוד כמה אלמנטים, שאת מכניסה לגוף שלך, בהצטברות שלהם, פוגעים באזורים מסוימים במוח שלך, שגורמים להתנהלות ליטית או פגיעתית, אכילתית כזאת, ואז דרך אותם אזורים את לא קולטת. זה למשל אלצהיימר. יש עוד כמה מחלות. MS, מולטיפול סקלורוסיס, אוקיי? טרשת נפוצה למשל, אוקיי? אז אלה... אפשר. יש לנו אנשים שאנחנו מטפלים בהם, הם עושים חגיגות. שזה מעלים? כן, זה מעלים, הם עוברים. זה... כמה מחלות יש בעולם? כמה? הרבה מדי. כמה מחלות יש בעולם? אחת. איזו? הרדאר. אתה מרודר או לא? כמה שאתה יותר רחוק מהרדאר שלך, אתה תגבש יותר תחלואים לתוכך. כמה שתתכנס יותר לרדאר שלך או תתרדר יותר, שום דבר לא ייגע בך. כלום לא ייגע בך. אתה תהיה בריא או שאתה בריא או שאתה לא? לא. אתה תהיה בריא ברמות מסוימות, או ככל שאתה יותר מרודר, אתה בריא יותר. כן. 50 גוונים של רדר. כן, אדוני. כן. איך הן חולות? כן, כי הרי הן עצמן, לפי הגישה הזאת, יש להן ב-DNA כל מה שהן צריכות. הן לא פוגעות באקרופים, לא עושות אותם ללובים האלה שלהן. לרוב לחצים סביבתיים הישרדותיים שלהם. לרוב. אם זה רעב, אם זה אוכל לא נכון, אם זה התקפות, אם הם נכנסים להרבה מגננה, לפחות מגננה, אז הם יתחילו להתחלה. לרוב. יש לנו אותך ואחרי זה אותו, כן. כן, בטח. הסוציולוגית שלנו. אנחנו מדבר על אנחנו עושים, שבאים אלינו. עכשיו, הצוות הזה שלך הוא רב מקצועי, הוא בא רק מהרקע הכירופרקטי או הרקע ההוליסטי הזה, או שזה גם פסיכולוגים, אנשים רפואיים? לצערי, בינתיים זה עוד מצומצם לכירופרקטיקה. בעתיד אני מקווה שזה יתפתח לעוד גופים של אנשים שבאים מעוד מישורים, שיקחו את הדבר הזה בעצם לתוך רפואה מתקדמת, והתואר שלהם יהיה שונה לתוך זה, כל המגוון. זה הרצון של העתיד שלי. מי ש... אתה? אמרת שיש שונות, לכל אחד יש את הרדר שלו. כן. אז יכול להיות שיש לאדם אחד רדר יותר חזק לטפל באחרים, או לעזור לעצמו, או אפילו לקבוע בעצמו?
שאלה מצוינת. האם לכל בן אדם יש את הרדר שלו, אז האם לבן אדם אחד יהיה רדר יותר חזק או רדר יותר חלש, או יכול לפגוע בעצמו או להעצים אחרים? יפה, ואם לילדים יש רדר מועצם, אז תראה דבר מעניין. נקודה, יש לך פה קהל נפלא. חבר'ה, תאמינו לי, אתם קהל מדהים. ממש מדהים. אינטליגנציה, מדהימה, כיף. כיף, כיף, כיף. תגידו לי מתי אני בא אותו. אוקיי, אז שים לב, למנהיגים, שחקנים, שחקני קולנוע מסוימים, זמרים מסוימים, אנשי ממשל מסוימים, מלאכים, שמודעים מאוד לרדר שלהם, הם ממשיכים להעצים אותו בחשיבה פנימית חזקה מאוד, שום דבר מבחוץ לא מערער להם את הרדר, אנשים ממוגנטים אליהם בגלל הרדר הזה, והם משפיעים על אנשים, רבנים, כמרים, רופאים, משפיעים מאוד על האנשים, על הרדר של האנשים אחרים. היום... זה הקריזמה? זה מה ש... זה חלק מהקריזמה. יש לי... אני מטפל היום בשתי מרכזים שלי. מרכז אחד, יש לי חדר של 80 מטר, הוא פתוח. הוא כולו פתוח עם 12 מיטות, ובתל אביב חדר של 50 מטר עם 11 מיטות. אז זה קורה דבר מאוד מאוד מעניין. לפעמים יש כאלה שמלווים מטופל. והם יושבים על הכיסא, ואני מתחיל לטפל, והאנשים על הכיסאות שמלווים מתחילים להתרחש להם כל מיני דברים. שזה מאוד מעניין. פעם אחת מדדנו את זה עד 12 כיסאות מחוץ לחדר טיפולים, לרוחב. שזה המשיך להשפיע על בן אדם שהושפע מזה. יש לזה עוצמה אדירה. וככל שאתה בעל רדר יותר חזק, אתה משפיע על האחרים יותר. בלי להגיד כלום, רק להיכנס לחדר. כבר הכל מתחיל לזוז. הם לא יודעים למה. הם גם מתמגנטים לזה, הם אוהבים את זה, כי זה גורם להרגשה מאוד טובה, העוצמה הזאת. כן, גברתי. ואם זה הכל, אם אתה נמצא לדעת שמשפיע לך בפעילותך, מערער אפילו את מושכה, וכמה שאתה מנסה לחשוב אחרו, הכל יפה וטוב ולנשום, ועדיין מערער אותך. יפה. אז היא שאלה נקודה מאוד טובה. אם זה הפוך, אם יש מסביבך מישהו שדווקא מערער את הרדר שלך, ואתה מנסה, אבל אתה לא מצליח, אז אני אמשיל לך את זה לדבר הבא. שוב פעם חוזרים לסירת קנו מעץ. אתה על מים סוערים או מים לא סוערים, ונכנס לך לתוך הסירה מישהו. עכשיו, הוא יכול לעשות שלושה דברים. להיכנס לסירה ולהיות ניטרלי, להיכנס לסירה ולהתחיל לקדוח, ואת בתוך מים סוערים, או להיכנס לסירה ולשים בה פרחים ולדפן אותה. אם הוא היה נכנס וקודח, מה היית עושה? את הולכת לדבוע, מה היית עושה? זורקת אותו. מעיפה אותו. זה הקטע עם האנשים. יפה מאוד. אז כאן, שאת נמצאת ברדר שלך, קוראים שני דברים מעניינים. אחד, רוב האנשים לא יעיזו להתעסק איתך. שתיים, אם הם יעיזו, זה יהיה לזמן קצר. זה הכל. או קודם הוא ואחרי זה, כן. לבנות אותו מרגע זה. זאת אומרת, להיות בשליטה. כל הזמן. את לא נותנת לאחר, את לא נותנת לסביבה ולנסיבה להרער את הרדר שלך. את לא נותנת לסביבה ולנסיבה, זאת שלי, זה התרדרות. זה מה שאנחנו מלמדים, אדוני. אותו דבר. בכלל בפיזיקה. כן. כשאתה מת, הרדר אין לו לאן להגיע יותר. הוא מגיע, אבל המקלט שלך, המוח שלך, כבר לא יכול לקבל את הנתונים האלה. גמרנו. כל שימור אנרגיה, כל עוד לא הורדת את השלטר. הורדת את השלטר, זה נגמר. הורדת את השלטר. אוקיי, אז הגוף שלך, האם הגוף שלך הוא סופי? הוא סופי. והאנרגיה שמגיעה אליו היא סופית? יפה, אבל הגוף סופי. אז לאן זה יגיע? עכשיו, אם יש לך אנטנה של יס בבית, אוקיי? אני לא יודע. אני אגיד לך, חכה שנייה. יש לך אנטנה של יס בבית.
אוקיי? אתה קולט שידורים והם מופיעים דרך הטלוויזיה שלך, נכון? עכשיו בא השכן שלך, התרגז עליך, עקר לך את האנטנה. מה קורה לטלוויזיה שלך? מה קרה לטלוויזיה שלך? לא, אין לך, אתה לא רואה כלום. אז, אבל האם השידור ממשיך להגיע לאנטנה שהייתה שם? כן. אבל אין מה שיקלוט אותה, אז אין מה שיחיה אותה. כן? הגוף סיים את שלו. כן? הגיע הזמן, הגוף שלנו הוא פיינייט, מתקלה, האנרגיה שלנו היא אינפינט, היא נצחית. הרדר שלך נצחי. מה לא הבנת? המוות של האדם זה בנגזרת הגנטית. לא, זה בנגזרת הגנטית שלך, נכון? יש לך, אנחנו מתקלים, אנחנו מגיעים לנקודה מסוימת שבה אנחנו מתקלים. מה? אתה מתקלה או לא? אני מתקלה, זה כמו שאני חושב. כן. כן. אבל אתה אומר שיש איזושהי אנרגיה, שהאנרגיה משפיעה 99%. זה לא סותר. זה לא סותר. זה לא סותר. כן. אני קצת פרקטית, ומחר בבוקר אני רוצה לשלוט כביכול. כן. נהדר. להיכנס ל... נפלא. שיגעון, אם אני רק אחשוב על זה. לא צריכה לחשוב על זה. אנחנו לא צריכים לחשוב על זה. כל הזמן אני מנסה להיות בשליטה. לא. אם תרצי כל הזמן להיות בשליטה, שימו לב, זו נקודה מאוד חשובה שהבחורה הזאת מעלה. איך קוראים לך? אלין. אלין? אלין מעלה פה חשובה, נקודה מאוד חשובה. אם אנחנו כל הזמן צריכים להיות בשליטה, אם אנחנו באמת בשליטה? ממש טוב. אוקיי, כי אנחנו נכנסים לאיזשהו פן ליניארי במוח שלנו. המוח שלנו מחולק לשתיים, אני עושה ככה בגדול. צד אחד יכול לעשות בין 4-8 פעולות בשנייה, כן או לא? נשים קצת יותר, גברים קצת פחות, בסדר? אז אנחנו עושים משהו כזה, אוקיי? זה הכל. אבל הצד השני שלנו מנהל 100 טריליון תאים בשנייה, בכל רגע נתון, מהרגע שאנחנו נולדים עד הרגע שאנחנו עוזבים. אנחנו מדברים איתו? אנחנו כן, אבל לא ישירות. יפה. אז שאנחנו נמצאים בתפיסה, בהבנה, שאנחנו אחראים על עצמנו, אנחנו אחראים על בריאותנו, ואנחנו לא נותנים לסביבה להרער אותנו, אז הוא עושה את העבודה שלו מושלם, את כל הזמן בריאה ושמחה. אז אתה אומר שאנחנו כרגע במצב של ידע, אנחנו צריכים לעשות את הצעד הבא, את שולב של הבנה. נכון. איך אנחנו עם הזמן, גברת אורנה? אנחנו פה עד ש... המנקת הביאה. שאלה אחרונה? או אם תהיה עוד אחת, אז אחריה, אבל שאלה אחרונה. תמיד יש שאלות, תמיד שלך תהיה חשובה. אוקיי. הדבר ראשון, רציתי להעיר הערה על ההערה של הפלסבו שנאמרה קודם. כן. שאני חושבת שזה קצת הדדי, כי האדם שמקבל את המגע שלך, יהיה חייב להאמין שיש בך איזשהו כוח לתת לו, בשביל לקבל את זה. אז אני כן חושבת שיש פה איזה אפקט של פלסבו, עם כמה שזה מוכח, מה שאתה יכול לעשות, הוא כן צריך לקבל אותך ואת התדר שלך. אז היא אומרת פה דבר מאוד חשוב, אני אסכם את זה ביותר קצר, אמונה היא חשובה ביותר. בלי אמונה, את לא יכולה לזוז לשום מקום, כי את כל הזמן צריכה להיות באיזושהי שמירה, פן. אמונה זה דבר מאוד מאוד חשוב. היא בסיס מאוד מאוד משמעותי. פלסבו, זה, את יכולה להשתמש בפלסבו כחלק מאמונה, את יכולה. זה חלק. לא לפעמים, תמיד. תמיד. כן. אפשר גם מבלי שתזריק לי משהו, אלא רק ש... ברור. תיגע. איפה, למה? כי הכוח של הריפוי, הכוח של היכולות, זה בתוכנו, זה לא מבחוץ. לנו יש את העוצמה הזאת, לנו יש מוח אדיר, שמסוגל לעשות המון דברים. תראי איפה אנחנו יושבים, באיזה חדר ממוזג, עם איזה טכנולוגיה שבאה הכל ממוחנו. המוח שלנו עוצמתי. אז הוא עוצמתי גם לדברים חיצוניים, והוא עוצמתי גם לדברים פנימיים שלנו. אוקיי? הדבר השני שרציתי,
כן. הקשר של הגופני הוא שאת יכולה לשלוט במערך כזה בצורה מדויקת. שאת יכולה להביא אותו לביטויים מאוד משמעותיים. לרוץ, ללכת טוב, לשחות, לישון נכון, לחזק אותו, לתת לו להמשיך להיבנות במקום להמשיך להתפרק. הגוף שלנו הוא בסך הכל מה? הוא הכלי של החיים שלך בחיים האלה. את רוצה להזין אותו בצורה הכי מדויקת שיש, את רוצה להתנהג אליו בצורה הכי מדויקת שיש, את רוצה להעניק לו כל מה שאפשר, בכדי שהוא ימשיך לשאת אותך בתוך החוויה הארצית הזאת. אמת? רוב האנשים מטפלים ברכב שלהם יותר טוב מאשר מטפלים בגוף שלהם. בטח. לא סתם הם אמרו גוף, נפש בריאה בגוף בריא. כשהגוף שלך בריא וחזק, המחשבה שלך תהיה יותר נקייה, יותר עסוקה בהתפתחות מאשר בהישרדות של הגוף שלך. תהיה יותר נקייה. תרוצי, תראי מה זה עושה. איזה, איך, משחרר, משחרר הורמונים ספציפיים שמביאים אותך לשקט, לחופש, ליכולת, להתפתחות. תודה רבה לכולכם, תודה רבה. טוב, אמרת שיש קליניקה בתל אביב? יש גם בתל אביב קליניקה. תנק, הבאתם את הכרטיסים? קודם הגרלה. אז קודם הגרלה. אנחנו בקרב כל מי שתרם הערב עושים הגרלה ומוציאים את המגריל לפגישה אישית. עם דוקטור דרימר, והזוכה הוא יבגני פורטנו. בבקשה! אירה, תאמין לי, זכית בגדול הערב. ולנו יש מסורת באימפקט. אפשר את האורות להדליק עכשיו? כן, יש. לנו יש באימפקט מסורת. כל מרצה שמגיע אלינו וכולם מגיעים בהתנדבות מלאה כמוך. בהתנדבות מלאה, כן? מקבלים מאיתנו את חולצת וואו. I made an impact. יש לזה משמעות אדירה. אתה הולך ללבוש אותה כרגע. ברור. ואנחנו תכף עושים תמונה נהדרת לפוסט שלנו. רגע, אני צריך להוריד את החולצה הזאת קודם? לא, זה בסדר גמור. אנחנו גם הבאנו לך כעוד תודה והערכה. סר, שם, גברת. בואי, גברת. דרימר, בואי. כן, כן, כן. אתה, בעודך. תודה רבה שבאת. תודה רבה לילדים שהגיעו גם לתמוך ולעזור. ואיפה עירה לה? בואי, עירה. אנחנו רוצים תמונה איתה. כן. אתם יודעים מה? קומו כולכם.